הימים ימי הקורונה, המקום המרכול הזה בצפת. א', צעיר חרדי, מנהל המשמרת במקום, מבקש בנימוס מאחד הלקוחות לעטות מסכה כראוי, ועיניכם הרואות, הוא זוכה בתגובה למכות נמרצות לעיני המצלמה. ביקשתי ממנו לעטות מסכה, ואופ התנפל עליי ושיטח אותי לרצפה. א' מוצא עצמו עד מהרה מובהל באמבולנס לבית חולים זיו בצפת כשהוא סובל מכאבים מהתקיפה וממהר להגיש תלונה במשטרה כשברשותו התיעוד המצולם מהאירוע. בחנות בא אליי מישהו שתוך כדי שאני משרת לקוחות הוא מדבר איתי על אירוע, אני לא ידעתי שזה בן אדם קשור אליו. תוך כדי הוא אומר לי שאתה יודע שאפשר לבטל ואחר כך גם אפשר לתבוע אותך כאילו כביכול כי התיק נסגר אז אם התיק נסגר, אז כביכול הוצאת האשמה על בן אדם סתם. התוקף שנראה כאן בתמונה נעצר ואף נשלח למעצר בית, ובמהלכו גורמים שונים בסביבתו ניסו ללחוץ על הנפגע לבטל את התלונה נגדו, וכך נכתב לו בין היתר בהודעה שקיבל הטלפון הנייד. הוא נמצא בתקופה לא פשוטה, הייתה לו הצעת שידוחים שנפלה בימים האחרונים, וזה מה שגרם להתפרצות האלימה. הוא במעצר בית ולכן שואלים אם מוכן לפנות למשטרה ולבטל את התלונה. אלא שלמרות התיעוד ולמרות העדויות, שימו לב ליעילות היתר שמגלה לפתע משטרת ישראל. בתוך ימים ספורים מחליט קצין בכיר לסגור את תיק האלימות הזה, חרף הסרטון שלא משאיר מקום לספק. הדבר הזה גרם לבני משפחת המותקף לחוש שמשהו כאן אינו קשורה. לא רק שהוא לא גובה וקיבל צלש על המעשה שהוא עשה, אלא הוא נשאר בודד, והפושע משוחרר בחסות המשטרה, ובעצם נותנים לו לגיטימציה לבצע דברים אחרים, על זה אנחנו מצירים. יש לי פה חששות כבדים מאוד שמישהו עשה איזושהי מניפולציה עם המשטרה וביטלו, וזה מראה שמי שבמדינה שלנו חלש, תמיד יישאר חלש והחזק חזק. באופן מעורר תמיהות, משטרת ישראל ראתה לנכון לסגור בתוך זמן קצר את תיק החקירה הזה בגין חוסר עניין לציבור. כן שמעתם נכון. בעקבות הפנייה שלנו היום הוחלט לפתוח מחדש את תיק החקירה נגד התוקף. אני חושב שמאדם כזה לא צריך להסתובב כי אם היום היה לו דבר כזה, מחר יהיה לו עוד סיבה טובה וזה יגמר ברצח. וממשטרת ישראל נמסר לנו בתגובה, לאחר בחינה מחודשת של קצין החקירות הממונה, הוחלט להוסיף ולחקור את המקרה, לפתוח מחדש את התיק ולהעמיק את החקירה במטרה להגיע לחקר האמת.